שלום וברכה, פרשת השבוע שלנו כידוע פרשת בלק. בדרך כלל רגילים לדבר בפרשה הזאת על אישיותו של בלעם, אבל אני בכל זאת אדבר מעט גם קצת על בלק בעצמו. אבל קודם כל קצת דברי רקע. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. מה הפירוש? אנחנו יודעים, חז"ל אמרו לנו, עמון ומואב תארו בסיחון. דהיינו, נכון, עמון ומואב נמצאים בגבולות ההבטחה, נמצאים בהבטחת הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, אבל זה משהו לעתיד. הרי יש לנו כרגע איסור, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. אנחנו לא יכולים לכבוש את ארצות עמון ומואב. אם כן, מה עושה הקדוש ברוך הוא? סיחון מלך האמורי נלחם עם מואב, והוא כובש את החלקים האלה. על פי ההלכה, כיבוש מלחמה שמו כיבוש, קניין כיבוש, יש דבר כזה. אז אם כן, על פי ההלכה, מעכשיו חלקי הארץ האלה שייכים כבר לסיחון מלך האמורי, לא שייכים כבר יותר למואב, לא שייכים יותר לעמון. בהים ישראל, הם כובשים את זה מסיחון. זה שלא על פי ההלכה. כשהם כובשים מסיחון, בדיוק על פי אותה הלכה, על פי אותו כלל. כיבוש מלחמה הוא כיבוש. קניין מלחמה זה קניין. עכשיו, אז זה של ישראל. ונתן ארצם לנחלה. עכשיו המקומות האלה שייכים. אבל איך באמת הצליח סיחון מלך האמורי לכבוש את הארצות האלה מעמון ומואב? לפי חז"ל, לא מדובר במלחמה רגילה. הם פשוט סחרו את בלעם. בלעם קילל את מואב. ומכיוון שבלעם קילל את מואב, וכללותיו של בלעם מתקיימות. זה הכוח שלו. זה הוא עושה. לפיכך, זה הצליח, זה עבד. זה מה שאומר לו בלק לבלעם. כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. מאיפה הוא יודע? ממלחמת סיחון הוא יודע. אולי אפילו היה שם. מזה הוא יודע. זה מה שעשה. אם כן, יוצא לנו שבגלל בלעם מואב קיבלו מפלה גדולה במלחמה בשעתו. חשבון מכל בנותיה הגיעו לסיחון וכן הלאה, מפלה גדולה בגלל בלעם. אחרי זה אנחנו רואים, וילכו זקני מואב, הם שואלים עצה מזקני מדיין. כבר מביא שם רש"י, שאנחנו הרי יודעים שתמיד מדיין ומואב שונאים אחד את השני. המכה את מדיין בשדה מואב, הם נלחמים תמיד אחד בשני. גם את בלעם בעצמו אנחנו מוצאים אותו במלחמת מדיין. מה הוא עושה שם? חז"ל אומרים שהלך לקבל שכר 24,000 מישראל שנפלו בגללו במגפה. אבל לפי פשוטם של דברים, כנראה יש לו קשר למדיינים. גם שם פתאום הוא נמצא, יש לו קשר. אם כן, המדיינים. עכשיו אנחנו מגיעים גם לבלק בעצמו. מי זה בלק? הרי הוא בלק בן ציפור, מלך למואב בעת ההיא, רק בעת ההיא. לפני כן הוא לא מלך. באותו זמן קיבלו אותו למלך. אבל מי הוא בכלל? הוא מנסיכי מדיין, אומרים חז"ל במדרש רבה. אפילו אומרים לנו מי זה. הרי בסוף הפרשה יש את הסיפור כידוע עם המדיינית. ובתחילת פרשת פנחס מסופר לנו שהמדיינית הייתה כוזבי בצור. צור זה בלק, אומרים חז"ל במדרש רבה. צור וכן הלאה. כלומר, בלק זה אותו אחד שהסכים להפקיר את ביתו לזנות, העיקר שישראל הסתפחו. אבל לפי זה גם בלק הוא ממדיין, גם הוא מהשונאים של מואב. אז יש לנו את בלעם שהנחיל מפלה גדולה למואב בשעתו, יש לנו את זקני מדיין ששונאים את מואב, יש לנו את בלעם, את בלק, שהוא גם הוא מנסיכי מדיין. כל אלה לכאורה לא מסתדרים עם מואב. ופתאום אנחנו רואים שהקואליציה הזאת דווקא באה לעזרת מואב. איך זה קורה? הם הרי שונאים אותם כל הזמן. הם מפילים אותם, גורמים להם להפסיד במלחמה וכן הלאה. התשובה היא שעל שנאת ישראל לא שואלים שאלות. ברגע שזה עומד כנגד ישראל, אז כולם מתאחדים ולא יעזור שום דבר. אם כן, כל הקואליציה הזאת הולכת נגד ישראל. וכן הלאה. ואנחנו אמנם יודעים שחז"ל באו ואמרו לנו שבלעם שונא את ישראל יותר מבלק.
שרי בלק אמר, ואגרשנו מן הארץ, שלא יהיה פה, מקום אחר, ילך לאוגנדה, לא אכפת לי. העיקר שפה הוא לא יהיה, ואגרשנו, אבל בלעם כשמצטט מה שאמר בלק, וגרשתיו מן העולם, הוא בכלל לא יכול לסבול את ישראל. אבל גם בלק כידוע, הוא לא צדיק גדול, שהרי הוא פונה לבלעם. כלומר, הוא יודע את כוחו של בלעם. מהו כוחו של בלעם? שיודע לכוון את השעה שהקדוש ברוך הוא כועס. וכמה זה? כמה זה המורגע שנאמר כי רגע באפו. אם כן שואלים בעלי התוספות, אז מה כבר אפשר לעשות ברגע? מה יעשה בלעם ברגע אחד? אומר תוספות, מספיקה מילה אחת, כלם, חלה אותה מן העולם, זה כל מה שצריך בלעם להגיד. מילה אחת בלבד, יגיד כלם, הוא לא צריך יותר מזה. אז יודע בלק שזה כוחו של בלעם, הוא יודע שזה מה שיקרה, אז זה מה שהוא מתכנן לעשות. אז אם זה שבלק שונא פחות מבלעם, אבל גם הוא בעצם הולך עכשיו לחלות את ישראל. הקדוש ברוך הוא לא מסייע, ברוך השם לא מסייע בידו. מה איזום, מה עקוב לו כבוהל, ומה איזום לא זעם השם. אומר הגאון מווילנה שיש במדרש, וישם השם דבר בפי בלעם. מה הוא שם? שתי דעות. דעה אחת שם לו חכה, דעה שנייה שם לו רסן. מה ההבדל בין חכה לרסן? חכה, הולכים לדוג דגים, הדג פותח את הפה, אבל עכשיו הוא כבר לא יכול יותר לפתוח את הפה. מעכשיו הפה סגור. רסן זה הפוך, אתה קושר את הפה של הבהמה. מה היא עושה? היא מנסה לנשום, היא פותחת את הפה. אם כן, בלעם רוצה לקלל את ישראל בשמות שהם מידת הדין. אנחנו יודעים אלוקים מידת הדין, אבל מחצית מהשם אלוקים, שם אל בלבד, עד הרבה, מידת הרחמים, חסד אל כל היום. אז זה מידת הרחמים. לעומת זאת, שם הוויה להפך, שם הוויה הוא מידת הרחמים. חצי ממנו, זה מידת הדין. יסור ישרניה, אשרי הגבר אשר תייסרנויה. אם כן יא זה מידת הדין, אז זה מה שקורה. כאשר בלעם רוצה להגיד שם אלוקים, דיינו להמשיך את השם, הוא מקבל חכה, עוצרים אותו באמצע, לא מאפשרים לו להמשיך. כאשר הוא רוצה לעצור, להגיד רק שם יא, לא להמשיך את כל שם הוויה, שמים לו רסן, הוא נאלץ להמשיך, נאלץ לפתוח את הפה ולהמשיך. אבל כל זה בלק לא מחשב כמובן, בלק מנסה את מה שהוא מנסה. יתר על כן, בכלל צריך לשאול על בלק ומואב, מה הם רוצים מישראל? אל תצור את מואב ואל תתגר במלחמה. ישראל בכלל לא מסכנים את מואב, הרי יש להם איסור הלכתי, הם לא אמורים בכלל להילחם עם מואב. אומרים המפרשים, כי יקר, חתם סופר ועוד, שזה מה שכתוב בפסוק. ויגור מואב מפני העם מאוד וגומר, ויקוץ מפני בני ישראל. העם זה ערב רב. ערב רב אולי לא ישמעו לציווי, מה אני יודע? ויגור העם מפני העם, ויגור מואב מפני העם מאוד, מפחדים מהעם, אולי העם למרות הכל יעשו מלחמה. הם ערב רב, עשו הרבה בעיות, אולי גם את זה הם יעשו. אבל בני ישראל הם יודעים שהם לא יעשו מלחמה. זה שיש בני ישראל זה בעצמו מפריע להם, הם קוצים ביניהם, ויקוץ מפני בני ישראל, זה עצמו מפריע להם שיש בני ישראל. על רקע הדברים האלה, אני אצטט פסקה קטנה מהספר ישמח משה, רבי משה טייטלבום מאוהל, כבר הזכרנו אותו כמה פעמים, ממנו התגלגלה יותר מאוחר חסידות סאטמר, אבל בכל זאת מותר לקרוא ממנה. כן. אם כן, הוא מקשה כאן כמה וכמה שאלות, דקדוק הפסוקים. א', מה שמדקדק האברבנאל, הלא העירה מתייחסת אחר הרואה. אתה רואה, דבר מפחיד, וכאן שיח שמיעה, מה זה וירא בלק? הוא לא ראה שום דבר הרי. הרי הוא שמע מה שעשה ישראל, האמורי, מה שעשה ולסיחון ואור, הוא לא ראה. למה הלשון כאן ויר? ב', למה משנה פסוק ראשון מישראל ועם? גם בחינת הטעם, כי רב הוא קשה. מה, בגלל שרב הוא מפחד? לא, בגלל שהוא ראה מה שעשה ישראל לסיחון, זה הסיבה האמיתית, הרי שהוא מפחד. ויומר מואב, למה לא בלק הוא המלך? ויומר מואב, למה מואב? ויומר מואב אל זקני מדיין, המלך הוא זה שצריך לדבר. למה דווקא? וכאן יש לו רשימה של 15 שאלות, לא נקרא את כל השאלות. על כל פנים הוא מביא כאן ליישב על פי המעשה של רבי חנידה בן דוסה, שהציג רגלו שהיה שם ארוד, כן, ברכות למד ג', ונשכו ומת הארוד. אמר ראו שאין הארוד במית אלא החטא ממית.
אבל הרי לכאורה אסור לאדם להסתכן. אז איך רבי חנינא בן דוסא הסתכן? תשובה, הוא היה צדיק גדול, צדיק גדול, יודע שהעסק עובדים אחרת. אבל הרי צדיקים לא חושבים שהם צדיקים גדולים, אנחנו יודעים. הם הרי תמיד חושבים אחרת. איך רבי חנינא בן דוסא בטח בנפשו שאין לו שום חטא? הלא זה דרכן של צדיקים לחשוד את עצמם. כמו שמצינו ביעקב, שירא שמה יגרום החטא ושגיאות מי יבין. אז אם כן מביא משל אחד שבא לתוך חורבה, הוא מצא אדם אחד וחרבו שלופה בידו והרג את חברו. וכראות זה הבא את המעשה הרע, חשב מה לעשות, אם הלך והעיד, הלא עד אחד אינו נאמן. אז מה, יצא לחוץ וצעק בקול גדול שבו אנשים ויראו. וכראות הרוצח הכי קלטה אליו הרעה, יצא גם הוא לחוץ וצעק גם כן, כל אחד צעק שהשני רוצח. אז ואי כי נשמע זעקתם ובאו אנשים, זה צועק, אני מצאתי זה בחרב שלופה שרצח אדם באחורבה, והנה הרוג מונח עדיין בשניהם, וזה צועק להפך. נתפסו שניהם, יאי כי עכשיו המלך לשפוט אותם, ויבאץ המלך מה לעשות, והשם נתן עיצה בליבו, ויצב להביא שניהם שיתווכחו בפניו, ובעת שעוד מתווכחים, אמר המלך, הרי יש לי אחד שהוא נביא אמת, וכבר נבחן כמה פעמים כל דבריו, ולא נפל מדבריו ארצה. בוודאי הוא יגיד האמת, מי הרוצח ומי הנקי? הנקי ייפטר והרוצח יהרג. אבל אין לו נביא, הוא רק אומר. והנה באמת אין איתו נביא יודע. אך עשה זה במרמה, ויצב את עבדיו המשכילים, להביא את פלוני בן פלוני הנביא, בדבר המלך. והם רצים ותחופים, ויסו עד מחוץ לפלטין, ושאו שם זמן מה, ואחרי זה בא אחד, הוא פתח הפתח ואמר, אדוני המלך, הנה בא הנביא, והוא עומד בחוץ, ויאמר, המלך יבוא, ובתוך כך הביט המלך בפניהם, ונענקי לא פחד, ופניו לא נפלו, כי אמר בליבו, הן לו יש בכאן נביא אמת, הלא עד הרבה, יפטר מהעונש, הלא באמת נקי אני, והרוצח נחרד מאוד, ואומרו בליבו, אולי באמת יש כאן נביא, ושר נביא, ושר אליי מר המוות, ועל ידי זה הכרת פניו ענתה בו, וכירות המלך שזה לא נחרד ולא נרתע, וזה נחרד מאוד, אמר תפסו את זה שזו הרוצח מכיוון שנחרד, ואת זה פטרו, כיוון שנתעמד אצל המלך שוודאי הוא ענקי, עד כאן המשל, והנמשל הוא, כי הנה יית הוא רזל, מי שמפחד הוא חוטא, ואף על גב שלא יודע אדם בעצמו אם הוא חוטא, אבל הלב יודע, מים דאי איבית, אף על גב דאי הוא לא חזי, מזלך חזי, וכן הלאה. ואם כן לא קשה, מי ידע על רבי חנינא בן דוסא? כיוון שראה שאין עליו שום פחד מהערות, אז הוא ידע בנפשו, כי ודאי נפשו יודע האמת שהשם עמו. ועל פי זה הוא אומר, התבררו הפסוקים, כי הנה בלק בכלל מנסיכי מדיין היה, הוא בכלל היה מלך מואב, כמו שכמובן במדרש רבה, והוא צור, אלא באותה שעה המליכו עליהם. וייתכן שהיה אז בעת שאמרו מואב לזקני מדיין מה שכתוב בתורה, אז המליכו עליהם נסיכם. ולפי זה אומר, הכל זה דברי בלק, כל המערכת, אין בלק לבד ומואב. כל זה המשך דברי בלק. ולפי זה מראש הפרשה מאמר אחד, עד וישלח מלאכים. דהיינו שכל זה הוא ראה במובן של מבין, לא של ראייה. כל זה ראה ניצחונם של ישראל. וגם ראה כי ירו מואב, זה הוא רואה, מפחדים. זה הוא יש לפחדים, וזה מופת כי יבש קצירם נגד ישראל. ומאיכן ידה יירתה, בשלמה ניצחון אפשר לראות בפועל. לזה אמר כי הם דיברו, ויומר מואב הם זקני מדיין. ומזה ידה יירתה, ואת תשפיר, ויומר מואב ולא בלק. אחר אמירתם, שהוא הבין מה קורה, המליכו אותו. והיינו בלק בן סיפור, מלך למואב בעת ההיא, בעת ההיא ממש אחר אמירתם, ולא קודם. וגם במדרש הוא בכלל לא היה כדאי למלוכה. מזה נראה גודל עירתם, וכל זה הבין בלה, כי ישראל שאתה עומדת להם מאוד. ואם כן, אבא זה בכלל ראייתו ההבנה הזאת, וצריך לתחבולות גדולות לכך וישלח אל בלעם. ועל ידי זה הוא מעריך ביישוב כל הקושיות, על כל פנים לענייננו. כל מה שהוא רוצה להגיד, שהייתה כאן הבנה שאי אפשר לעשות מלחמה רגילה, כי הרי השאלה הראשונית שנשאלת, תילחמו? לא נראה שהם בסדר, למה לא מנסים להילחם בכלל? אבל הם מבינים שזה לא מציאותי, שאנחנו לא עובדים פה בכלל, ולכן הם צריכים מישהו אחר, את בלעם שכוחו בפה, וכן הלאה, שהוא יעשה את הדברים האלה. כל זה אנחנו רואים שגם בלק עצמו לא היה צדיק גדול, וכן הלאה. יותרה מזה, אמרו לנו חז"ל שבלק היה קוסם יותר גדול אפילו מבלעם.
שהרי הוא מציע הצעות כל הזמן לבלעם. בלעם בא להקריב קורבנות. בלק אומר לו, תקריב פה, תקריב משם, וכן הלאה. אפס קצה הוא תראה, וכולו לא תראה. הוא אומר לו, אתה מסתכל על כל עם ישראל, אתה נותן ברכות, אתה מסתמך, כי עם ישראל הוא עם סגולה, הוא חביב על הקדוש ברוך הוא, אין סיכוי. אבל אל תסתכל על כל העם בצורה כללית. תפרק לחלקים, תסתכל עליהם קצהו כיחידים. יחידים, יש בעם ישראל כל מיני אנשים. יש טובים יותר ויש קצת פחות מטובים יותר. אז אולי תצליח, תתפוס טרמפ על אלה שהם לא הטובים יותר. וכן הלאה. אבל זה בלעם לא יכול לעשות, כי הוא קוסם פחות מבלק. מה שיש לו עדיפות על בלק זה שהוא נביא. הוא נביא, אבל לעומת הקוסם, שהוא מנסה הרי לשעבד את רצון הכוכבים, המזלות וכוחות הטבע לדבריו, אי אפשר לשעבד את רצון הבורא למה שאני רוצה. מה שאפשר לעשות זה לקטרג על מי שרוצה לקטרג או ללמד זכות. זה מה שעושה בלעם. לכן הוא אומר, הוא אומר לבלק, מה אתה רוצה? אני לא הבאת אותי בשיטה של קוסמות. זה לא מה שאני יכול לעשות. זה אתה יכול לעשות לבד. אם אתה לא מצליח, אין מה לעשות. אני על תקן נביא את אשר ישים השם בפי, אותו ישמו לדבר. זה כל מה שאני יכול לעשות. אז אם כל הדברים הגרועים האלה על בלק, פתאום יש לנו גמרא במסכת נזיר דף כ ג. אומרת הגמרא שם כך. אמר רב יהודה אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמן, שמתוך שלא לשמן בא לשמן, שבשכר מבית קורבנות שהקריב בלק הרשע, זכה ויצא ממנו רות. אז הוא לא לשמע, מה לא לשמע? יש שם תוספות, דיבור 42, כי המטרה הייתה הקריב אותם כדי לקלל את ישראל. מה לשמע בזה? תוספות שם דן לפני כן. הוא אומר, איך אתה אומר שמתוך שלא לשמע בא לשמע? הרי מקום אחר כתוב שהעוסק במצווה שלא לשמע, נוח לו שלא נברא. אומר התוספות, ויש לומר, דעת אמר יש שעוסק בתורה לא לשמע לקפח אחרים. לקנטר, לקפח, זה נוח לו שלא נברא. אבל הוא עוסק שלא לשמע להתגדר, לקנות שם, זה לא טוב. אבל לא על זה כתוב נוח לו שלא נברא. זה אומרים, בינתיים תלמד שלא לשמע, תגיע לשמע. בדעת הרמב״ם אומרים שהוא לא נוקט כך, אלא מבין שהכל לא בסדר, אלא בינתיים תעשה. אם כיוון שהמגמה שלך להגיע בסוף ללשמע, אז הכל בסדר גמור. אבל אחרי הכל ברור שבלעם, בלק נמצא בלא לשמוע בדרגה הגרועה של התוספות. הרי רוצה לקלל את ישראל. על זה לכאורה נאמר נוח לו לאדם שלא נברא. והנה אנחנו רואים שאפילו אחד כזה, הרי איך רגילים להגיד חכמי המוסר, מביא לרעיון. דהיינו שאתה לא אומר חידושים. אתה אומר שים לב מה כתוב כאן. דבר מפליא וכן הלאה. אם כן, הוא הרי לא לשמע הוא עשה את זה. לא לשמע במובן הכי גרוע שלא לשמע. הוא בכל התשורה האחרונה, הוא לא התכוון לעבודה זרה, התכוון לשם שמיים, להקריב קורבנות להשם. זה מה שהוא עשה. זכה שיצא ממנו רות. אם כן, המשמעות של התורה ומצוות היא כל כך עצומה. ונסיים בפסוק, רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו השם. אומר הבן איש חי, כולם אותיות קלם. זה הרי מה שרצה לעשות בלעם. על כמה זמור רגע, רק את זה הוא יכול להגיד אמר תוספות. מכולם, מקלם, כולם יצילנו השם ויושיע אותה, וכן יגלנו גם אנחנו גאולה שלמה במהרה.